כי כל דור ודור יש מצרים. אמרנו מצרים זה השיעבוד לתאוות, זה השיעבוד לנפש הבהמית. כדי לצאת מזה אנחנו לא יכולים בכוחות עצמנו. האדם לא יכול בכוחות עצמו, מדוע? כיוון שכוחות התאווה, כוחות המידות הרעות, הן כל כך עוצמתיות, הן כל כך חזקות וכל כך מבלבלות אותנו, שהן קושרים אותנו ממש באזיקים, ואנחנו לא יכולים להתגבר עליהם. אנחנו לא יכולים, הם יותר חזקים מאיתנו. אם זה מצד שיש תאוות מסוימות שהן יותר חזקות מאיתנו, או מבחינת בלבולי דעת. האדם מאוד מאוד מבולבל בדעתו, הוא לא יודע מה לעשות. לכן אנחנו צריכים עזרה, מישהו שיבוא, יתחיל לפתוח לנו את השרשראות, את כל השלשלות ברזל שאנחנו קשורים בהם, יתחיל לפתוח לנו את זה. אז אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, זה העניין של הצדיק. העניין של הצדיקים, שזה משה רבנו, דוד המלך, רבי שמעון בר יוחאי, אחר כך הרבנו הארי, הרמח"ל, הבעל שם טוב, הגאון מווילנה, רבנו, כל הצדיקים האלה, אלה הם באו, נשלחו לעולם כדי לעזור לנשמות ישראל לצאת מהגלות שלהם. וההתחברות שלנו, עצם העובדה שאדם מתחבר ומתקשר עם הצדיק, עצם ההתקשרות הזאת זה כבר התחלת יציאה מהגלות. אלא לצאת מהגלות זה לוקח הרבה זמן. כמה זמן זה לוקח? זה גם כתוב בתורה. כמה זמן? הגלות הייתה במצרים. איפה הגאולה הייתה? בארץ ישראל. כמה זמן לקח לעם ישראל ללכת ממצרים לארץ ישראל? 40 שנה. רואים שלצאת לגמרי מהשעבוד של מצרים לוקח 40 שנה. וכל הבירורים שאדם צריך לעבור. אבל מי מנהיג את עם ישראל? מי מוליך אותם כל 40 שנה? משה רבנו. משה רבנו הוא מוליך את עם ישראל. מה הסיבה? מדוע אנחנו צריכים? זה באמת, יש פה שאלה עמוקה. למה אנחנו צריכים את משה רבנו? מה הסיבה שאנחנו צריכים צדיקים שהם יוליכו אותנו? הרי התכלית זה שכל יהודי יהיה מחובר עם הקדוש ברוך הוא. זה התכלית של הבריאה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שכל יהודי, כל יהודי יהיה מחובר עם הקדוש ברוך הוא. בזמן הגאולה זה באמת כך יהיה. אבל עד זמן הגאולה אנחנו חייבים שיהיה ממוצע, מישהו שיעמוד באמצע בינינו לבין הקדוש ברוך הוא ויגלה לנו וימשיך עלינו את האור של הקדוש ברוך הוא. ומתי זה נקבע לדורות הדבר הזה? במתן תורה. בזמן שהקדוש ברוך הוא התגלה לעם ישראל בהר סיני ואמר אנוכי השם אלוקיך ואחר כך לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אז חז"ל אומרים שמרוב הקדושה הנוראית שהייתה בהר סיני התגלתה בזמן מתן תורה, פרחה נשמתם של עם ישראל, לא יכלו לעמוד, בני אדם לא יכלו לעמוד בהתגלות הגדולה הזאת. מה עשו עם ישראל באותו זמן? אמרו למשה רבנו, דבר את עמנו ואל ידבר עמנו השם פן נמות. אז אם הקדוש ברוך הוא יגיד עוד דיבור אחד, זהו, אנחנו מתים, אנחנו לא יכולים לקבל את העוצמה, את האור הגדול הזה. והתורה אומרת, רש"י אומר את זה על הפסוק בפרשת ויתחנן, רש"י אומר, משה רבנו לא קיבל את זה. משה רבנו התנגד. הוא אמר, למה אתם צריכים שאני אעמוד ביניכם לבין השם? הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר עם כל אחד מהם, עם כל יהודי. ועם ישראל אמר לו, לא, אתה תדבר איתנו כי אנחנו נמות, אנחנו לא יכולים לקבל את זה. הייתה מחלוקת בין עם ישראל למשה רבנו. מחלוקת לא פשוטה בין עם ישראל למשה רבנו. מי פתר את המחלוקת? מי הכריע איך תהיה ההלכה והאמת? אומר הפסוק מיד אחרי זה. ויאמר השם אל משה, היטיבו אשר דיברו. משה, הקדוש ברוך הוא פסק הלכה. כמו מי הוא פסק הלכה? כמו עם ישראל. מה שהם אמרו זה האמת. באמת ההנהגה האמיתית צריכה להיות באופן כזה שיש ממוצע, יש ממוצע בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לעתיד לבוא, כל יהודי יקבל את האור של השם, יש לכל יהודי בנשמה שלו צינור פרטי ומיוחד לקדוש ברוך הוא. אבל בזמן המלחמות בין היצר הטוב ובין היצר הרע, בין הנשמה האלוקית ובין הנפש הבהמית, אנחנו צריכים עזרה וסיוע. והצדיק זה העזרה והסיוע שמסייע לנו. זה היסוד הראשון שאנחנו לומדים בגאולת מצרים. והצדיק, למה הוא זוכה להיות הצדיק? יש הרבה סיבות. אבל אחת הסיבות היסודיות הוא כי הצדיק יודע בוודאות שאין בן אדם יותר גרוע ממנו בעולם. ברגע שאדם יודע שהוא הכי גרוע בעולם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה יודע את זה? לך תגאל את עם ישראל. שימו לב שזה בדיוק הפוך היום. היום כל ראש ממשלה בטוח שעם ישראל זכה
זכה בזכות מיוחדת. לכל ראש ממשלה יש קושייה, איך זכה הדור הזה שאני אהיה ראש ממשלה שלו? זה כולם, זה כל אחד, כל ראש ממשלה בטוח הוא הצדיק האמת שעכשיו בא ומתקן וגואל את כל עם ישראל מכל הצרות שלו, והוא יכול לכפר עוון מה הוא עושה לנו אחר כך אחרי זה. אז איפה ראינו שהמנהיג של עם ישראל צריך להרגיש שהוא הכי גרוע? בסנה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לך תגאל את עם ישראל. משה רבנו, חזל אומרים, הוא התפלל הרבה על הגאולה של עם ישראל. נו, תראה, אתה צדיק, התפללת הרבה על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא התגלה אליך, תראה איזה זכות יש לך. לך תגאל, הוא אמר לך, לך תגאל, תרוץ, תגאל אותם. אומרים, חזל, שבוע ימים, משה רבנו מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. אומר לו, תשלח את פנחס, תשלח את אהרון, הוא מציע לו. הוא מציע לו מישהו אחר שילך לגאול את עם ישראל, כל מיני גואלים אחרים. בסוף, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, תשמע, אני רואה שאתה ואתה לא מסתדרים, שלח נביא תשלח. אומר הרמב"ן, מה זה שלח נביא תשלח? אומר הרמב"ן, הרמב"ן אומר, כל אדם בעולם שתשלח יותר טוב ממני. תשלח לא משנה, כל אחד יותר טוב ממני. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה? אתה הכי גרוע בעולם? אמר לו, כן. אמר לו, אם אתה הכי גרוע בעולם, עכשיו אני לא מבקש לך שתלך לגאול את עם ישראל, עכשיו אני מצווה עליך, אל תקשה יותר קושיות, לך תגאל את עם ישראל. מישהו שיודע שהוא הכי גרוע בעולם, כדי שהוא מצווה עליו, לך עכשיו תגאל את עם ישראל.